בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצרפות החדשות לערוץ. אז בסרטון הזה אני הולכת לחפור לכן ולחפור לכן המון, כי אני מדגימה לכן על הציפורן שלי, ואחרי זה אני מדגימה לכם על לקוחה אחת, ואחרי זה הדגמתי על עוד לקוחה. וכל הזמן אני שמתי לב שערכתי את הסרטון, אני חוזרת וחוזרת על הדברים. למה? כי אני באמת באמת רוצה להעביר לכם את המסר הזה בסרטון. והמסר הזה אומר דבר מאוד פשוט, כדי להציל את הפרנסה שלכם ולהוציא לקוחה מרוצה, לא צריך לחפור ולחפור כדי להגיע למניקור יפה. אפשר לעשות את זה גם בחמש דקות, זה שם הסרטון, ככה בחרתי לקרוא לו, כי אם אתם תכף תיכנסו לסרטון ותסתכלו, תמיד יש מקום לשיפור, תמיד יש מקום לקחת עוד צוותים ועוד ראש שיוף ולעשות, אבל זאת לא המטרה שלנו. המטרה שלנו היא לקבל משטח של ציפורן שהוא נקי, שעלה כישב יפה עליו, לחסוך זמן ולא להושיב לקוחה עוד חצי שעה. והכי חשוב, החצי שעה הזאת שאתם לא מקבלות תשלום על זה, כסף על זה, גוזל לכם המון זמן וממעיט את קבלת הלקוחות בכל יום. ויוצא מזה שאתן מאוד מתוסכלות בסוף החודש, כי אתן יושבות המון זמן ולא מקבלות תשלום על זה, וגם מוציאות לקוחה שהיא פחות מרוצה. כי לקוחה ישראלית יש שני דברים שחשובים לה, שהלק ג'ל יהיה עמיד ושהיא לא תשב יותר משעה אצלכן. אז שאלתם אותי כל הזמן, רחלי מה את עושה? איך את עושה מניקור? אני לא עושה מניקור רוסי ללקוחות שמגיעות למילוי, לבנייה, ללק ג'ל. אני עושה מניקור בסיסי, ואת זה אני נותנת בחינם, ולא גובה על זה תשלום, אלא במסגרת התשלום הכולל, על מנת להגיע לתוצאה טובה, מהירה ונקייה. לא צריך יותר מזה. אני עושה את הסרטונים האלו כמו שעשיתי את הסרטון של המניקור הרוסי, למרות שאני יודעת שיכול להיות שאני אחטוף ביקורת ותגובות, ואפילו תגובות מלקוחות, מה שקרה בסרטונים, וגם הסרטון האחרון נדמה לי עם הלקוחה שלי שהיא רופאה לבריאות הציפורן, היא הסבירה ואמרה, מי שלא ראתה את זה אני גם אשים קישור למטה. אני עושה את כל הדברים האלו כי אותי זה לא מעניין. אני באה עם האמת שלי. אני רוצה לעזור. מטרה של הסרטונים כאן בערוץ והערוץ שלי זה רק לעזור לכם. לעזור לכם להתפרנס בתחום, לעזור לכם להחזיק מעמד, לעזור לכם לא לפרוש מהתחום. ויש דרכים ויש שיטות שהן לא פחות טובות ממה שאתן רואות בקטלוגים ובאינסטגרם ובפייסבוק. לא צריך להגיע למצב כזה שאת יושבת על השולחן מיואשת, ושלקוחה גם לא תחזור אלייך. אתן לא יודעות, לפעמים מגיעות אליי לקוחות חדשות ואני רואה עבודה יפה ואני אומרת להם, למה עזבתם? והן אומרות לי, אין לי סבלנות לשבת אצלה שעתיים. אז אני לא נגד מניקור חופרני רוסי או איך שקוראים לו, אבל אני באה וטוענת עוד דבר, עוד נקודה למחשבה שחשוב לי שתשימו לב אליה. ואת הסרטונים האלו אני תמיד עושה בעקבות בנות שמדברות איתי, שמתקשרות אליי, שבאות לסדנאות ומספרות לי על הצרות, על הבעיות שהן נתקלות בהן בגלל הדברים האלו. אז אני פה להגיד את האמת, מי שרוצה שתיקח באהבה, מי שלא רוצה חופשייה לצאת מהסרטון הזה גם באמצע או לא להיכנס אליו, אבל זאת המשמעות של הסרטונים שאני עושה, לתת עזרה. אני לא מרוויחה שום דבר מזה, אין לי שום אינטרס לעשות סרטונים כאלו, להפך זה גם אפילו יכול לפגוע בי. אבל אני רוצה לעזור, אני רוצה שבאמת אתן תשבנה על השולחן, תעשו עבודה נקייה, טובה, לא פחות טובה ממניקור רוסי, ווואלה, הלקוחות שלכן יהיו מבסוטיות, אתן לא מפסידות זמן, לא מפסידות כסף, ומוציאות לקוחה שהיא מרוצה. אז תסתכלו בסרטון, תסתכלו על המניקור שאני עושה, תמיד יש מקום לשפר עוד, אבל לא זאת המטרה. לקוחה שבאה למילוי, לבנייה, ללק ג'ל, ולא שמה דגש על המניקור, ויודעת שהיא לא משלמת תוספת, ויודעת שהיא לא הולכת לשבת עוד חצי שעה, אפשר לעשות מניקור כזה, אין שום דבר רע בזה. אז זהו, אז אחרי שחפרתי פה, יאללה בוא נעבור לסרטון.
היי בנות, בעקבות הסרטון האחרון שהראיתי לכם לגבי המניקור שלקוחה שלי היא רופאה והיא הסבירה לגבי המניקור החופרני והפולשני, אז ביקשתי ממני להראות לכם איך אני עושה מניקור. אז הסרטון הזה אני גם אראה לכם עם לקוחות שלי מה שהצלחתי לצלם והם היו מספיק סובלניות, ואני אראה לכם גם על האצבע שלי מה אני עושה. בעיקרון אני משתמשת או עם שני הראשים האלו או עם שני הראשים האלו, לא עם הכל ביחד, אבל זה מאוד מאוד תלוי. למי שיש אור יותר מדי שיורד, אז אני אוהבת להשתמש איתו. למי שיש פחות עם הראש מניקור עיראקי, ואת הגימור אני עושה עם הראש העגול. אז אני אראה לכם פה על הציפון שלי, לפני שנראה את הציפוניים שאני עושה עם הלקוחות, אני אראה לכם אצלי. אז הראש הוורוד בעצם עושה לי שתי פעולות, בגלל זה אני גם אוהבת אותו. הוא ראש אבן, הוא לא פוצע, זה ראש יחידי לציפורן טבעית. אני בעצם עושה איתו את כל הקטיקולה, ואז מוציאה ברק ושומן. אתן רואות, הוא כמעט ולא מוציא פירורים, הוא פחות מפצירה. אז מה שאני עושה, אני מותחת את האור ונכנסת ודוחפת את האור השקוף שנמצא בציפורן. אתן רואות? בצורה הזאת. דוחפת את האור ומוציאה אור שקוף. אתן יכולות לראות את ההבדל בין זה לבין זה. או שאני לוקחת את הראש מניקור העיראקי, שאני שרופה עליו, הוא באמת ראש מעולה, הוא ראש עגול בקצה, זה ראש יהלום, הוא לא פוצע, הוא לא מזיק, ואני עושה את אותו דבר. גם פה, אתן רואות, אני דוחפת, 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 ומוציאה פה את האור, ראיתן? האור השקוף שיוצא, אני יורדת איתו עד למטה. אני בדרך כלל תמיד עושה או עם הראש הוורוד, או עם הראש מניקור העיראקי, שני סיבובים. זהו, עכשיו כל האור מורם למעלה. עכשיו, בשביל לעשות את המניקור הבסיסי שאני עושה תמיד, ולא את החופרני שגוזל הרבה זמן, אני עובדת או עם הראש כדורי, או עם הראש כדורי וצוותית. אני אביא את הצוותית, או עם הצוותית והראש כדורי ביחד, או רק הראש כדורי מספיק לי. זה מאוד תלוי מה עומד לפניי. אז אני מתחילה עם הראש כדורי, גם על האור, אתן רואות גם על האור וגם בין הציפורן לאור, בצורה הזאת. אז ניקיתי את כל המשטח למטה, ואין סיבה שהלק לא יישב לי יפה. עכשיו אני עוברת למעלה. אם לא הצלחתי להוציא, ויש לי פה שכבה כזאת, אז אני לוקחת רק את הצוותית ומוציאה אותה, ובזה סיימתי את המניקור. אני לא צריכה חמישה ראשים וחפירות וחפירות וחפירות. אתם מבינות? זאת הכוונה שלי בעצם כשאני מדברת איתכם על המניקור הרוסי. ואני רוצה באמת שכל אחת שצופה בסרטון פה, שתבין, אני לא נגד המניקור. אני רק אומרת שכשלקוחה מגיעה, ובמקום לשבת ולבזבז איתה זמן, ולא לקבל תשלום על זה, אתם לא צריכות לעשות את המניקור הזה החופרני שגוזל זמן. אז זה מה שאני עושה. אתן שואלות אותי, מה רחלי, איך את עושה, איזה מניקור את עושה? זה המניקור שאני עושה. ואתם גם תראו עכשיו הלקוחות שלי שאין שום דבר רע במניקור כזה. תסתכלו רגע, פה יש עוד חתיכה קטנה. זהו. עכשיו כמובן שאין סוף למושלמות, ואפשר להוריד עוד ועוד ועוד, אבל מה רע פה? אם תסתכלו, אני רוצה להגיע ולמרוח פה את הלק, אין לי שום דבר שמפריע, והציפורן תראה יפה. כמובן שאתן יכולות לקחת עוד ולדחוף עוד ולהוריד, אבל את כל זה אני רוצה לחסוך לכן. אתם שואלות מה אני עושה? זה מה שאני עושה. אני אקח רגע פט כותנה, אני נקה את המשטח. חכה ככה שזה יתייבש, כי זה אלכוהול. תסתכלו. עכשיו אני אקח בייס. תסתכלו איך אני מגיעה, ואין שום בעיה בלמרוח לק בצורה הזאת. עכשיו, אם אתן רוצות יותר מזה, יותר מהמניקור הזה, תיקחו בחשבון. זה גוזל יותר זמן עבודה,
וזה גם דורש תשלום יותר. אז אם יש לכם לקוחה שמוכנה לשבת בסבלנות חצי שעה למניקור חופרני יותר, ואם יש לכם לקוחה שמוכנה לתת תוספת תשלום, אחלה. אבל אני לא רוצה שאתם תתבאסו ותתייאשו ותמצאו את עצמכם לא מסיימות שעתיים עבודה בגלל המניקור. אז שאלתם מה אני עושה, זה מה שאני עושה בדרך כלל ללקוחות. עכשיו אנחנו נעבור, אני אראה לכם מה צילמתי לכם עם לקוחות שלי. בדיוק אותו דבר אני גם עושה להן. שאלתם אותי על המניקור, מה אני עושה, איך אני משתמשת. אז או שאני עובדת עם הזוג הזה, או שאני עובדת עם הזוג הזה. זה הראש מניקור עיראקי וראש עגול, וזה הראש אבן ורוד והראש העגול. ממש תלוי מה יש לי, ולפי זה אני שוקלת ועובדת. אז בואו נראה לכם, אני לוקחת את הראש, היא חזרה הלקוחה למילוי, שייפתי והוצאתי את כל הלק ג'ל בקישוטים, ואני מתחילה. אני תמיד עושה את זה, ולא משנה מה יש לי, אם יש לי בנייה, אם יש לי מילוי, אם זה ג'ל, אם זה אקריל, אם זה ציפוי, תמיד אני עושה את זה. אני עושה שני סיבובים, מרימה קצת את האור למעלה, ואז אני לוקחת את הראש העגול, והראש העגול שלי, כמו שאתן רואות, הוא יותר רחב, הוא יותר שמן, ועל האור ועל הציפורן. ברגע שהרחקתי והרמתי, עלה כישב יפה. עכשיו בואו נסתכל, רגע תסתכלו. ברור שאם אני אמתח את זה טיפה, אז רגע, רק שנייה. ברור שאם אני אמתח את זה טיפה, אתן רואות את זה, כן אפשר להוריד. אבל על זה אני מדברת, שאני לא חופרת ואני לא עושה את זה, מכיוון שלקוחה באה לעשות מילוי או לגצ'ל, היא לא ביקשה ממני מניקור, אני לא אשב חצי שעה ואני אעשה את זה כשלא מקבלים תשלום. על זה דיברתי בסרטון של אימך שמו וזכרו של המניקור הרוסי. אני פשוט מרימה את האור יפה, מנקה בשביל שהלגג'ל יישב יפה. אני לא חופרת יותר מדי כאן. עכשיו, אם זו כוססת, אם האור יותר מדי נזרק לי לפה, או עומד פה באוויר, אז ברור שאני אוריד טיפה יותר, ואני אקח צוותית ואני אוריד את זה. אבל שאלתם אותי בגדול איך אני עושה, זה מה שאני עושה. אני אראה לכם גם את היד השנייה. אני אקח את הראש מניקור. אני אדחוף את האור, אני אתחיל מפה, אני משקיבה, אתן רואות, אני דוחפת, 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 מרחיקה כדי שהלק שלי יישב יפה. זה משהו שנותנים אותו תוך כדי עבודה לק ג'ל. אם אתן רוצות לתת את המניקור המלא, זה בתוספת תשלום וזה בתוספת זמן עבודה. זה צריך להיות מאוד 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 ברור. אתן רואות, מוציאה גם את האור השקוף שנמצא על הציפורן ודוחפת את האור כדי לקבל משטח יפה ללק ג'ל. עכשיו אני אקח את הראש העגול, ואני אעבוד כאן בין לבין, או גם על האור למעלה פה. אז יש לי ניקיון יפה על הציפורן, ושאריות מיותרות הסרתי אותן. ואם רוצים לעשות עוד מניקור, כי הנה אתן יכולות לראות שאפשר להסיר גם את זה, אז זה תוספת תשלום וזה תוספת זמן. עכשיו את זה אני לא עושה. כשמגיעה אליי לקוחה למילוי, או לבנייה, או ללק ג'ל, ולא מדברים פה על מניקור, אלא פשוט מניקור בסיסי, אז את זה אני עושה. עכשיו, אם יש באמת משהו שמפריע, תמיד אפשר לקחת צוותית קטנה ולהסיר, אבל לא להתחיל לשבת או תשע ציפורניים, ולבזבז זמן ללקוחה, ולך, והיא לא משלמת לך על זה, והכי גרוע, שלפעמים הן יוצאות ואומרות, יאללה, כמה זמן ישבתי אצלה? היא שכחה שהיא באה גם למניקור וגם ללק ג'ל. זה הכל, זה מה שאני עושה. אתן יכולות לראות, זה בהחלט מספיק לעבוד.
עכשיו, נגיד פה זה קצת מפריע לי, כאן, החתיכה הזאת. אז בסדר, אז אני אקח את הצוותית ואני אסיר. אתן רואות? אבל אני לא יושבת ואני מתחילה לעשות ציפורן ציפורן ומבזבזת חצי שעה. זה כל ההבדל. אני עוברת טיפה בזריזות רק על משהו שמפריע לי בשביל לא לבזבז זמן, כי תכלס אנחנו צריכות להתחיל מילוי, ותכלס אני גם לא רוצה לפצוע אותה, כי אחרי זה אני משתמשת בחומרים כמו דבק, כמו נוזל אקריל. אני עושה פה מילוי באקריל, יכול להיות שאני עושה עבודת אקווריום, אז זה לא נכון לפצוע אותה. אז אני מסירה בעדינות מה שיש למעלה. העבודה כאן היא לא מניקור, העבודה כאן היא מילוי באקריל ואקווריום או לק ג'ל. אתם רואות? ממש בעדינות, רק שהלק יישב יפה, ייראה יפה. פה ופה אני לא צריכה, וגם פה אני לא צריכה. זה הכל, תסתכלו טוב על היד, זה מה שאני עושה, לא יותר מזה. ולכן זה גם לוקח מעט זמן. אז אותו דבר פה, גם הלקוחה הזו חזרה למילוי. אני משייפת לה, שייפתי לה, את הלק, הג'ל, את קישוטים, כל מה שצריך. ואני מתחילה, תמיד תמיד, לא משנה מה לקוחה מגיעה אליי, אם זה מילוי בג'ל, מילוי באקריל, ציפוי, על ציפורן טבעית, לק ג'ל, תמיד אני מתחילה, או עם הראש אבן הוורוד, או עם הראש מניקור עיראקי. אז כמו שאתן רואות, אני דוחפת את האור, מוציאה את האור השקוף שנמצא על הציפורן, ואז עוברת עם הראש העגול. כל לקוחה אני עושה לה את זה, ולא עושה להם את המניקור החופרני והפולשני. מי שראתה סרטון אחרון שלי, צילמתי את הלקוחה שלי שהיא דוקטור לבריאות הציפורן, שיקום הציפורן, והיא דיברה שם גם על מחלות, גם על הגזירה של כל הקטיקולות, שכמה זה לא טוב, וזה מקבלים מזה זיהומים ומחלות. הנה, בואו תגידו לי, תסתכלו, עברתי לה גם על האור וגם על הציפורן, מה רע בזה? מה רע בלשים לק ג'ל? אז נכון שהעין המקצועית שלנו היא יותר מהלקוחה, ואם אני טיפה ירים לה את האור, אז אולי פה בפינה הייתי לוקחת צוותית ומורידה. אבל זאת המטרה שלי, בנות, להראות לכם שיש אפשרות לעשות את זה ככה בצורה מאוד יפה. הלק שוכב יפה על הציפורן, אתם לא מבזבזות את הזמן של הלקוחה ולא את הזמן של עצמכם, ואין צורך גם לגבות ממנה תשלום נוסף על מניקור. זה מניקור בסיסי, וזה מספיק בהחלט. תסתכלו, תראו איזה יופי. אתם מקצועיות, תסתכלו. מה רע בזה? בכלל שלקוחה רואה דבר כזה, היא אומרת, וואו, איזה יופי. אז העין שלנו הרבה יותר מקצועית. אני מסתכלת על הדבר הזה, ואני אומרת לעצמי, למה לבזבז זמן? למה אתם נלחצות? כל התמונות האלו באינסטגרם, של כל המניקור החופרני, שנקרא מניקור רוסי, על מה ולמה? לקוחה ישראלית ממוצעת לא יושבת עוד חצי שעה זמן, היא באה ללק ג'ל. לקוחה ישראלית ממוצעת לא משלמת תוספת על מניקור, מבחינתה היא משלמת על הכל, והיא רוצה מחיר סביר, במיוחד שהיום יש תחרות מאוד גדולה. אז אני נותנת, ואני מציעה גם לכם, תיתנו את המניקור הבסיסי, תסתכלו איזה יופי. תראו, אתן רואות? גם על האור, אתם רואות, אני פה על האור, אם אני רואה שוונצים, אם אני רואה. ובוא נגיד שזה כוססת, והאור שלה ממש נשפח, אתן יודעות מה המצב של כוססות, אתן רואות פה אני מושכת לה את האור, אז אם המצב הוא כזה, אז סבבה, אז אני עושה עם הראש העגול הזה, ולוקחת צוותית, אם אני רואה ככה שאריות של אור וזה, כי האינטרס שלנו שהלק יישב יפה בקטיקולה, אז שטיות, אז לוקחים צוותית ומנקים, אבל לא יושבים ציפורן ציפורן ומבזבזים חצי שעה, והלקוחה לא משלמת לכם כסף, ועוד יוצאת ואומרת, יאללה, כמה זמן ישבתי אצלה, כולה באתי ללק ג'ל, היום לאף אחת אין זמן לזה. אז אני עושה את זה בשבילכן, החדשות בתחום, תראו אני על האור שלה, אני עושה את זה בשבילכן, החדשות בתחום, שלא תלחצו, ותוכלנה לעבוד גם בצורה הזאת, ולקוחה תהיה סופר מרוצה. עכשיו בואו תסתכלו על הציפורניים. ענתי, תעשי טובה, תעשי זום קרוב. זום ממש קרוב. תגידו לי מה רע בזה, לבוא לכאן עכשיו ולמרוח לק.
אני עושה לה מילוי בג'ל, אז אני מתחילה פה, שמתי לה את הויטה פריימר, ואני עכשיו מתחילה עם הטק. למה אני מראה לכם את זה? גם כי תסתכלו, בוא נניח שאני מורחת לק, תסתכלו איזה יופי בקטיקולה. מה צריך יותר מזה? תאמינו לי, אם היה לי מגפון ואפשר היה להיכנס לפייסבוק ולהתחיל לצעוק, הייתי עושה את זה עם המגפון, שכולם יראו שפשוט זה בלתי נסבל מה שאתן עוברות, ואני שומעת את זה מכל כך הרבה ממכן שמדברות איתי, מה אתן עוברות עם המניקור הזה. ואני פשוט רוצה להראות לכן כמה זה פשוט וכמה זה לא מסובך, ואתן לא צריכות לשבת שעות, אלא אם כן באה לקוחה ספציפית ואומרת לכן אני רוצה את המניקור, אז אתן יודעות שאתן גובות עוד תשלום, והיא יודעת שהיא יושבת עוד חצי שעה. זה שני טיפולים נפרדים. אי אפשר לעשות מניקור בחמש דקות לעשר אצבעות. מניקור נכון, במינימום זה חצי שעה. תסתכלו, תראו איזה יפות, ועם הלק הוא יקבל את זה פשוט יפה. לקצר, יאנה? קצת. אז קצת אני עושה עם צירה כזה, מעגלת, אז זה לא נוגעת. אז אני ממש ברפרוף, רק לחסס את המשטר, עושה עם ראש קרחת, טיק טק, שתי דקות, וסיימתם את השיופים, ואפשר להתחיל עם לק ג'ל. בייס. כן, נו, זה, ענת, זה ברור, אני לא שמה לק ג'ל בלי בייס, וזה לא משנה לי אם זה בנייה או ציפורת לא, טבעית. לא, זה בדיוק העניין, חלי, המון לא מבינות מה, על הסטפ 1 גם בייס. ברור, אני לא חוסכת. על הסטפ 1 גם צבע ג'ל, נכון, וגם עוד פעם סטפ. כן, וזה לא יוצא עווה. כן. את רוצה, אני אראה לך את זה אחרי זה. אני הולכת לשים לבייס. אני לא מבטרת על המוצר הזה של הבייס. יש הבדל כשאת מורחת את הלק ג'ל על הציפורן של הלקוחה, כשהיא מוציאה את הציפורן עם הבייס דביק, ועליו יושב הלק, מאשר למרוח את הלק ככה. זה נראה לי כאילו משהו לא בסדר. איך אפשר למרוח על זה ככה? מה פתאום? מה פתאום? חום מזה שיש לה עוד שכבת הגנה, וחום מזה שזה יותר חלק. כי לפעמים שאת משאפת זה לא תמיד חלק. לא יודעת, יש לזה הרבה מאוד יתרונות. אני לא מבטרת. אני עושה את זה כך שאני צריכה לעשות לאט, כי זה פצירה חדשה. איך אני לא אוהבת פצירות חדשות? יאללה. זהו, אין פה הרבה מה לשייף. ברגע שמניחים את החומר טוב, בדיוק כמו באקריל, אז זה לכם מה לשייף, אתן רואות? טיק טק.